לפעמים יש לנו מציאות שיש לנו קושיות על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. לפעמים זה בהנהגה הכללית, לפעמים זה במשהו, בדברים פרטיים שקורים לנו בחיים שלנו, וקשה לנו, אנחנו לא מבינים את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. אומר רבנו, איך אדם יבין ויקבל תירוצים על הקושיות שיש לו, לפעמים הקושיות הן אמיתיות. אומר רבנו, על ידי שתיקה. ככל שאדם שבא למחשבתו או לדיבורו הקושיות על הקדוש ברוך הוא, והוא שותק, הוא מבטל את מחשבתו ודעתו מזה, אומר רבנו, על ידי זה יקבל תירוצים על כל הקושיות שיש לו. וזה מה שמשה רבנו, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, בשעה שהוא שאל על מיתתו של רבי עקיבא, הוא שאל את הקדוש ברוך הוא, הוא אמר לו, זו תורה וזו שכרה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, שתוק ככה לה במחשבה. הוא דורש את זה רבנו כך, תשתוק, ועל ידי שתשתוק תעלה למחשבה, ושם בעולם המחשבה תקבל תירוצים על כל הקושיות שלך. לכן הרבה פעמים, אנחנו נתקלים הרבה פעמים במצבים שיש לנו קושיות על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, על ידי שאנחנו שותקים להם, על ידי זה נקבל תירוצים על הקושיות האלה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.